המשוגעים מאבדים ברקסים, לא מאופסים על החיים, בלי טסטים עולים, יורדים מהפסים עושים פשע, ישראלים מהירים ועצבנים תשע, ולא צריך כרטיס להיכנס לסרט, המציאות עולה על כל דמיון וגם נושכת, פוליטיקאים מבטיחים וקריינית אומרת, אחרי הפרסומות תהיה אחרת, זרת. זה לא עולם, זה בית משוגעים. ללמוד את התנך בשביל לדעת שאסור לרצוח, שלגנוב זה לא טוב, שצריך לכבד את ההורים לא לשכוח, האישה זו ברכה, ילדים זה שמחה, איך תאהבת אחר, אתה בקושי אוהב את עצמך. זה לא עולם, זה בית משוגעים, הטרור החדש, חיים פה על החרב וכל יום זה מלחמה, שחיתויות בצמרת, אדמה בוערת והכבאיות רובן מקום המדינה, אז פותח את העיניים ומבין את המצב לבד, ישראלים אנחנו שבט אחד, ולמרות המחלוקות האמונה בליבי לעד, שעוד נציל את מות האור שעבר.